שלום לכולם, ברדוגו ושותפיו, ברדוגו בחמישי, ושוב אנחנו בסיכום שבועי שלנו, יחד עם השותפים הנהדרים שלי, לימור סממיין דרש, דוקטור לימור סממיין דרש, שלא היה לי תקלה עם אביך בעניין, נווה דרומי. שלום, ערב טוב. מה? גיל ברינגר, נתחיל איתך, לפני נטעל? אתה לא רוצה להציג אותו, לפחות שאני יודע שהוא קיים. נטעל בנדל שלנו, הפרשן המשפטי של הארץ. וגיל ברינגר, שמחים שאתה מצטרף אלינו הערב. כיף להיות פה. עוד מעט דוקטור גיל ברינגר, גלובס. וואו, אנחנו כולנו היום משפטנים ובעולם. לא, לא, כולנו בתוך העולם הזה, מה לעשות? אתם יודעים, כדי שיש לנו מגוון רחב היום שנושאים, כדי שנצליח לעבור את כולם, בואו נתחיל עם הכותרות, הכותרת שלך לימור השבוע, ולא קורונה. שתי כותרות פוליטיות, אחת לא רק קרבות התחתית, גם קרבות העלית, כלומר, כזאת מדברים איתנו פרשנים פוליטיים, תסתכלו רק על המפלגות שכמעט מגדרות את אחוז החסימה, הקרב האמיתי הוא מן המפלגות הגדולות, נדבר על זה תכף בהרחבה. אז זה גדולות. הגדולות, אם הליכוד יהיה למשל 25 מנדטים או 40, זה קריטי, דרמטי, לאיזה ממשלה תהיה פה אחר כך, קנה לגבי הפער בין לפיד והשתיים שאחריו בתור. כלומר, פער של פי שתיים. והפער שבין לפיד לבין הליכוד? לבין סער. לא, לא, אני מדבר. בין הליכוד ולליכוד פחות משנה. אם הליכוד 25, כמו שאת אומרת, מספר שלא שמעתי אותו כבר הרבה זמן, אני אומר שאיפלת כמה לבבות. ולפיד 20 למשהו. נכון, אז זה ראש בראש. איפלת כמה לבבות מאוד גדולים פה. אנחנו קצת חוזרים לסיפור של כחול לבן מול הליכוד, וכנראה שזה הסיפור האמיתי. ולמרות שאומרים לנו אחרת, בעיניי זה הנדסת הודעה. והדבר השני שצריך לדבר עליו זה, איך אני מגיד, ממשלת ימין אאוט, ממשלת שינוי אין, מפלגות הימין הגדולות, מפסיקות לדבר על ממשלת ימין, הם יקימו ממשלת שינוי. עכשיו תשימו לב, מכבסת מילים, שינוי. גם בנט, גם לפיד, אותו סלוגן בחירות. מפתיע? מפלגת, ממשלת שינוי במקום ממשלת שמאל. במקום ממשלת ימין. אהה, ממשלת שינוי מול ממשלת שמאל. טוב, אנחנו נרחיב על זה בהמשך. הכותרת שלך, גיל, השבוע הזה? אז זה השנקל שלי לשבוע הזה, והשנקל שלי אומר ככה, דיברו הרבה על בגץ הגיור, מנסים לסווג את הבגץ הזה כסוגיה של דת ומדינה. אני חושב שהסיווג הזה הוא סיווג שגוי לחלוטין. הבגץ הזה הוא בגץ שעוסק בגבולות המדינה. צריך לסווג אותו באותה קבוצה. מה, מדינה יהודית מול מדינת כל אזרחיה? עברנו ממדינת היהודים, עברנו למדינת כל אזרחיה, וממדינת כל אזרחיה עברנו למדינת כל מסתנניה, וממדינת כל מסתנניה למדינת כל מתגייריה, וכרגע זה כל מתגייריה הרפורמים. תראה מה קרה פה, חוק השבות, חוק שהיה אמור להיות הכלי המרכזי לתעמי היחיד שהופך את מדינת ישראל. רגע, למרות שאנחנו בפתיחה, תיתן עוד, תרחיב אותי פער אחד בנקודה הזו. לפני שאנחנו נכנס לזה. אז זה בדיוק העניין. מאוד מרתק מה הסוגיה שאתה מרחיב בה. חוק השבות היה אמור לשמש בתור הכלי המרכזי, אולי היחיד, להפיכת מדינת ישראל, או לשמירתה של מדינת ישראל כמדינת היהודים. בחסות פסיקת בגץ הגיור, חוק השבות עצמו הופך להיות הכלי המרכזי שבין צעותו. זה לא סעיף פנכת? יש לנו על זה לדבר. סעיף פנכת, גם עליו צריך לדבר. יש לנו גם על זה לדבר, אבל מודה שגם אותי ריתקת בפתיחה הזו. כי גילו מרתק, אני מודה. האמת שבהגדרה, אני כקורא הדוק שלו, גם מקריא מעת לעת את ה... אבל החמאתי לו ולא התכוונתי, אני חוזרת בי, שלא יאשימו אותי אחרי זה במשהו. בסיקור אוהד. כן. הכותרת שלך נווה, שיהיה לנו זמן. הכותרת שלי, בית הדין בהאג, בית הדין הבינלאומי בהאג, עם ההחלטה שלו לפתוח בחקירה. עד עכשיו ישראל הייתה מאוד נחמדה, אני אהיה שהמשפטנים פה שנייה רגע יקחו נשימה ולא יכנסו לי בדברים, אבל ישראל הביאה לכאן משלחת של בית הדין, שיתפה את הפעולה. תשמרי קצת למהלך הפנימי שלנו. זה נושא שחשוב שהמשפטנים יהיו פה, אנחנו לא יודעים עוד מה יהיה בהאג, אנחנו לא יודעים אם בכלל ימשיכו את זה, אבל זו סוגיה שכבר על ראשנו. נטעל, שלך היום. כן, תראו, אולי לא שמעתם, אני מניח שכן שמעתם, השרה גילה גמליאל פתחה את מלחמת ישראל-איראן, הקדימה את המאוחר, מסתבר לדבריה, שספינה איראנית חולפת בישראל, ולמעשה משחררת נפט גולמי, לדברי השרה, כדי לבצע פה פיגוע. עכשיו תראה, בעיניי זה חוסר אחריות, כלומר חוסר התאום הזה עם מערכת הביטחון. לא היה לה בסיס בכלל לקביעה הזאת, אתה יודע, עם ספינה איראנית... רגע, אתה אומר פה משפט מאוד חזק, אתה אומר לא היה לה בסיס, למשרד החוץ הסביבה יש חוקרים משל עצמו, יש מערכת, מה, זה הרי סוג של הפקרות, אם מה שאתה אומר, אמירה כזו...
משרד הביטחון, אנחנו יודעים שהכל פוליטי. יכול להיות שבמשרד הביטחון שיושב בני גנץ, אולי זה לא בשיקולים שלו. משרד הביטחון אפילו לא היה בתמונה. וגם במשרד לאיכות הסביבה, לא, מה היתרון של החוקרים שם על רשויות החקירה האחרות? זה הנושא הזה של בדיקה של זיהום ימי והנדידה שלו, לאתר ספינות בין השאר. אבל מכאן ולקבוע... אבל אתה לא משאיר סימן שאלה שזה יכול להיות אירוע טרור אקולוגי? לא, מכיוון שאם איראן הייתה רוצה לעשות פה טרור אקולוגי, היא הייתה משחירה את חופי ישראל ולא זורקת כמה, קצת מגחיך את זה, אבל כמה גושי בוץ לחופים. קרתה תקלה כנראה לספינה שיצאה מאיראן, שחלפה על פנינו. שבכל מקרה, זה לא חוקי, כן? לא, זה הפך להיות לאיזשהו פיגוע שאיראן... מעניין מאוד, האמת שהתהייה שלי הייתה ברגע שראיתי את מסיבת העיתונאים של השרה גמליאל, שהיא עמדה שם לבד. כאילו, ציפיתי שבעולם שכזה, באמירות שכאלה, יעמדו לידה. בדיוק. יודעים מה? אולי אפילו ראש הממשלה. אפילו נתניהו היה צריך לעמוד שם. מישהו מהמוסד? זאת אומרת, התהייה שלי הייתה מעצם הראייה של מסיבת העיתונאים? אנחנו גם צריכים לזכור שיש בחירות, ובבחירות עדיין יש בחירות פנים מפלגתיות, כלומר, יש אינטרס לשחקנים פוליטיים. לא, כי זה לא בחירות חיצוניות, גילה גמליאל, כי אם היא הייתה בחירות חיצוניות, אז צמרת הליכוד או נתניהו עצמו היו לידה. נכון. ולכן זה, את אומרת שזה בחירות פנימיות. זה, הרי יש עכשיו תחרות בתוך הליכוד, אם תשים לב, גלי דיסטל מקבלת מקום של כבוד בסרטונים של הליכוד. מה זה עושה למירי רגב? היא בטח נעלבת. גילה גמליאל גם צריכה את המקום שלה. ואיזה נקודות זכתה גילה גמליאל שהכריזה על פיגוע איראני, כמעט יצרה פה איזה משבר דיפלומטי על... את האלה הבאת לנו להנחתה, ואנחנו נכנסים מפה לקרב העילית. אין הגדרה אחרת שלקחת אותה. קרב התחתית זה... קרבות התחתית. קרבות התחתית זה עמית סגל. טוסטר זה עמית סגל. קרבות התחתית זה עמית סגל. שאנחנו מאוד אוהבים, מעריכים, מכבדים. אני גם אומר שהוא מספר אחד. נותן לו את הכבוד. לחלוטין, אין שום ספרות. אז את אומרת כבוד עילית. אני אומרת, אנחנו אסור לנו לפספס את כבוד העילית. לדעתי יש פה אינטרס מובהק של לפיד, סער ובנט, שאפרופו השקט הרועש של לפיד, שלא נשמע קולו, הוא מנסה להעלים את המפלגה, ומנסה להעלים את המאבק הזה של ראש בראש. יש פה בסוף, אנחנו יודעים, שתי אלטרנטיבות שלטוניות. אפשר ללכת סחור סחור ולהגיד, ושמעתי היום את הילד שקד אומרת, אנחנו נקים ממשלת ימין, אין ממשלת ימין אחרת. בואי נראה רגע אחד, את אומרת, הילד שקד אומרת, בוא נקים ממשלת ימין, נראה קטע מרעיון שהתפרסם מחר בישראל היום, של יהודה שלזינגר עם נפתלי בנט. בוא תראי מה אומר נפתלי בנט ברעיון בישראל היום. יור ימינה מתעקש ברעיון כי רק אני אמנע בחירות חמישיות, לא אתן שזה יקרה, נבנה ממשלת שינוי לאומית, שינוי כמו שאמרת, יכולות להיות במפלגות שהן לא מהימין, אין לי בעיה עם זה, כל עוד ראשות הממשלה שלי. בעצם ממשלה של מרץ, מרץ לפיד, הרכב. הקונספט הוא שינוי. לא יכול להיות התפלקות שלו? לא אכפת לי מה יהיה הרכב הממשלה, כל זמן שאני ראש הממשלה. עכשיו, אני אומרת, ברור, שמעתי גם את ילד שקד, נתניהו עשה את זה ב-2009. אני עכשיו אומרת דבר אחד מאוד פשוט. היום יש רוב מובהק בעם לימין. כנראה שהמנהיגים שלו לא ראויים למצביעיו. כי אם יש רוב מובהק בעם לימין, ובעוד שתי מפלגות בוודאות, גם שר וגם בנט, ואומרות, אנחנו לא נקים ממשלת ימין בהחלטה מראש, לפני שבחרו לעשות הבחירות. איך זה מתקשר להכרעה תהיה בקרבות התחתית או בקרבות... בקרבות העילית זה מאוד משמעותי. מה זה קרבות העילית? שר נגד בנט? שר, בנט, לפיד. אם לפיד תופס פער גדול משר ובנט... לא בטוח שהוא רוצה את זה. ובנט אמר שהוא לא יישב תחת יאיר לפיד. מפלגה של 40 מנדטים של הליכוד. יהיה מאוד מאוד קשה להגיד שאתה מקים ממשלת ימין בלי 40 מנדטים. כן, שליש בעם יצביע ימין. לימור, שמיעו, כאן היום. ועברי אני מתגאה. עברך הוא גם עתידך. או ההווה. אמרת, בהווה בוודאי שלא. בהווה בוודאי שלא. אבל שימשת, היית יועץ קרוב מאוד לשרה שקד בתקופת היות השרת משפטים. אז ניקח את זה, זה באמת מה שימינה ובנט ושקד חושבים, רוצים? ליבם... שם? אני לא יודע, כי אני לא מדברר את ימינה. לא, אבל כניתוח. אבל מה שכן, אני מקשיב, אני מקשיב, מאזין ללימור, והיא מדברת על מה אמרו שקרה ב-2009, וכל מיני ספקולציות כאלה ואחרות.
מה קרה ב-2020? איזה ממשלת ימין מוחלפת פה בדיוק בממשלת שינוי? אבל למה? רק רגע. ממשלה שבה הליכוד יושב יחד עם כחול... כי לא היה 61. רגע, לימור. חטא גדול. יחד עם כחול לבן. חטא גדול. ויחד עם מפלגת העבודה. עם מי היו מקימים ממשלה? ויחד עם מפלגת העבודה. עם מי היו מקימים ממשלה? לימור, רק שנייה. יחד עם כחול לבן. ויחד עם מפלגת העבודה, ולא עם מפלגת ימינה. נכון. כל הדברים האלה מתרחשים. עכשיו, נתניהו הוא סדרתי בעניין הזה. הוא ישב עם ברק, הוא ישב עם לפיד, הוא ישב עם לבני, הכניס אותה ראשונה לקואליציה שלו. על מה אנחנו מדברים פה? אנחנו חוזרים לממשלת 2009. אנחנו מדברים על ממשלת 2020. נתניהו, מתוך ממשלת שמאל, שהוא נתן לכחול לבן בין מפלגת העבודה, הוא מתחייבת. הוא מטיף. כן. לזה נכון. שלא יהיה, בוא נחשוב רגע על מה בנט רוצה, אולי ראש ממשלה ימני, ובתוך הממשלה שלו יש גם רכיבים מסוימים, לא מהימין. גיל. זה כרגע מה שנתניהו עושה ב-2020, 2020. אנחנו רוצים לתת להם את כל השידור. אני חייבת להגיד שאני מאוד נהנית. שר, לפיד, מרץ. מי אמר לך שמרץ? זה רכיבים? מי אמר לך שמרץ? כשאתם מדברים, אף אחד לא שומע את שניכם. נווה, בוא ניקח פסק זמן. הנושא הזה הוא באמת... בסוף מוכרע כקרב בין נפתלי בנט לבין בנימין נתניהו, כמו שבעצם עולה מהדברים של גיל, או בעצם יאיר לפיד הוא המועמד שעומד מול נתניהו. אני בכלל לא מצליח להבין את הסלט שפה. זה קדימון ליום של אחרי נתניהו. זה קדימון למלחמה שתהיה כאן בין שר, לבנט, לבין מי שיחליף את נתניהו. שר יכול להיות ביום שאחרי נתניהו בצד של הליכוד? לפי דעתי הוא לא, כבר חצה את הקווים. לא, לא, הוא חצה את הקווים. נפתלי בנט עדיין נמצא... על הקו, אבל שר כבר חצה את הקווים. למה שר חצה את הקווים? שר יוצא נגד נתניהו, לא נגד הליכוד? לא, לא, לא. שר לא נגד הליכוד. שר פסל את הליכוד. אני לא חושב, אני לא שמעתי דבר. זה תלוי, לא שמעתי פסילה של הליכוד. יכולה להיות ממשלה עם הליכוד בלי נתניהו? לא, הוא מדבר על היום שאחרי נתניהו. ביום שאחרי נתניהו היא בהגדרת ליכוד. ביום שאחרי נתניהו היא בהגדרת ליכוד. הוא פסל את מיליון מצביעי נראה לכם שלשר לא יהיה אחרי זה עתיד במחנה הימין? בוודאי. לדעתי לא. אם הוא נכנס לממשלה עם נתניהו? אם הוא נכנס לממשלה, אבל אם הוא נכנס לממשלה עם נתניהו, יש לו יכולת, איך אומרים, להיות כחלון. להיות עוד תקופה קצרה. נכון. אתה נגמר. אתה כבר לא יכול... אבל הוא עדיין יהיה במשחק. המעשה העכשווי של גדעון סער, בניגוד למעשה של נפתלי בנט, המעשה העכשווי של גדעון סער, בהבנה פוליטית, זה חציית קו. אתה לא יכול לחזור, לא היה אחד גידון... שחזר מהכפור הזה. זה נכון. הייתי גידון עם דוד סאר... לוי, תאמיני לי. אני מכיר את זה. גדעון סער הוציא את הפריימריז החוצה. אני אגיד לך, אני שמעתי שנתב"ג מגבילים את הכניסה. לא שמעתי שהמעברים הפוליטיים הם מוגבלים. יום אחד אתה כאן ויום אחד אתה שם. אבל, ואני אמשיך ב... לא בצדדים לטייל. אני לא תגיד, לא, אתה קשה לך לתת לי דוגמה של אחד שעבר צד והצליח לחזור למחנה שלו. אתה רואה צחי הנגבי. אורלי לוי. לא, הוא לא יכול להוביל. כל אנשי קדימה. צחי הנגבי הוא דוגמה נהדרת. צחי הנגבי סומן כיורש. סומן, אני מכיר את הליכוד. צחי הנגבי. והמעבר שלו לקדימה. המעבר לקדימה גמר לו את היכולת. בסדר, אבל ובסוף היום הוא שר. ליברמן היה כאן והוא היה שם. הוא חזר לכאן. הוא חזר לממשלת נתניהו. והוא עזר את חוק הלאום. ליברמן לא במשחק נגמר. ליברמן היה כאן והלך לשם. וחזר לכאן והלך לשם. ליברמן הוא דוגמה קלאסית למי ש... תרפד שלוש ממשלות ימין בזו אחר זו, והיום כבר אומר שהוא נגד חוק הלאום. הוא חצה את הרוביקון של רגע, לימור. רגע, ונתניהו לא חצה את הרוביקון של ממשלות הימין. אני ארדבר, אני ארדבר נוסף בהמשך לדברים של גיל. תראו, נפתלי בנט נמצא בקונפליקט. כל פעם ברגע שנתניהו נבחר, הוא או לא לוקח אותו או משאיר אותו בסוף. הוא נמצא בשאלה כזאת, מה אני עושה? מה אני עושה? אם אני עוד פעם אהיה... מה שתמיד מציירים אותו, הכלבלב של נתניהו, כן, נתניהו וזה, ובסוף... יש הבדל אם אתה נשאר, יש הבדל אם אתה כחלון, יש אם אתה כחלון בנט, שאתה משחק על כל המגרש, לבין שאתה חוצה צד, אבל בוא נראה סקר מהשעות האחרונות של דיירקט פוליטיקס, ככה קוראים להם, של מומו פילבר, דיירקט פולס, תודה על התיקון שם בזה, במערכת. אילו התקיימו הבחירות היום, למי אתם מצביעים? הליכוד 29 מנדטים, יש עתיד 18, ימינה עוברת בפעם הראשונה, סקר שאני רואה,
את ואני לא מאמין גדול בסקרים, רק במגמות, זה מהווה איזה מגמה, ימינה עוברת את תקווה חדשה, בנט עובר את גדעון סער, בתוצאות של הסקר הזה, בגושים, פעם ראשונה גם שהימין מגיע ל-62 מנדטים, כמובן עבודה רעך 6, כחול לבן 6, ציונות דתית 5, שתי מפלגות, נדמה לי מרץ ורעם, וכמובן זליחה לא עוברות את אחוז החסימה, מה שבעצם מקפיץ את הגוש הימני ל-62, סקר מעניין. וגם על זה, איילת שקד, שהתראיינה היום אצל בועז גולן, אומרת, אנחנו לא נשב עם נתניהו, כלומר, גם כשהם ישלימו לממשלת ימין מובהקת, 61-62... לא הבנתי. לא שמעתי דבר כזה. אז אני אסביר. לא מוכנה אולי להתחייב. למה הוא מתחייב לה? שגם אם הם יהיו ההשלמה... יש להם עוד ביקורת על הילד שקד, אבל אני לא מניח שאמירה כזאת. שגם אם הם יהיו ההשלמה ל-61 של ימין מובהקת, היא לא התחייבה לזה. אני רוצה להגיד לך... גם הוא לא מתחייב לה. אז אני בעניין הזה חושב שהיא משחקת את המשחק הפוליטי נכון מבחינתה. אמת. היא לא חייבת להתחייב, היא גם עדיין רוצה להביא, ועד עדיין רוצה להביא קולות מהשמאל, עם כל הכבוד הקשית של נתניהו. איזה קולות מהשמאל הם מקבלים? כמעט 5 מנדטים. לא, בעיניי המאבק עכשיו, בין נפתלי בנט לגדעון סער, מי ייכנס עם נתניהו? ובאיזה תפקיד הוא יקבל. זה המאבק. בתנאי שיש 61. נווה, חצי דקה לסיום. אני רוצה להגיד שצריך לזכור שהאיבה בין בנט לנתניהו היא עדיין לא ברמה של שמעון פרס ויצחק רבין. ושניהם צריכים לזכור את זה, ושניהם צריכים לזכור שבסופו של דבר... אף פעם בנט ונתניהו לא היו שווים, כי יצחק רבין ושמעון פרס תמיד היו שווים. זה איבה אחרת. לא, זה משהו אחר לגמרי. גם לא הייתה גילה בתמונה. זיכרונה לברכה. בוא נגיד, זיכרונה לברכה. משקלה במאבקים הפנים מפלגתיים היה לא קטן, לא קטן. מה, זהו, כבר לקחו אותנו לפרסומות? יאללה, כמה כיף. ביי. חזרנו ועכשיו בגץ הגיור. מדינת כל אזרחיה, ואני חשבתי שאנחנו נהיה אחרי הבחירות, ואת הסוגיות האלה לא יעלו, ופתאום אני רואה שבית המשפט העליון נכנס אל תוך המערכת הפוליטית, הוא רוצה לתת תמיכה לצד הזה של המפה הפוליטית, ואז הוא פוסק משהו ש-15 שנה תקוע אצלו. ואני שואל, 25 שנה תקוע אצלך הנושא של הבדואים, למה אתה לא מכריע בזה עכשיו? למה דווקא זה, למה הסוגיה הזו כל כך, ואנחנו יודעים, הלורדים שם בבית המשפט. ולמה בממשלת מעבר? ולמה 3 שבועות לבחירות? גיל, כמומחה לתחום. מה נאמר? מה שתרצה. תשמע, קודם כל אני רוצה להגיד שזו לא תופעה רק ישראלית. זאת אומרת, כשאתה בודק, האמת גדי טאו בספר שלו, בניידים ונייחים, מאוד מרחיב על התופעה הזאת. כשאתה בודק בכל העולם את נושא ההגירה, אתה רואה תמיד שיש מאבק בין שתי קבוצות. בין הקבוצה הלאומית לבין הקבוצה הליברלית. והקבוצה הליברלית תמיד מנסה לטשטש את גבולות המדינה, לרסק אותם. אתה רואה את זה עם הדרימרס של אובמה, ואתה רואה את זה בכל מדינה מערבית שאתה... בודק אותה. אבל פה זה לא גבולות מדינה. אבל לא צריך. פה זה גבולות, תראה, העם היהודי הוא... זה גבולות לאומיים. העם היהודי, הוא יש לו תכונה מאוד מיוחדת, שהוא גם דת וגם לאום, בצורה, בחיבור אחד. לא הנצרות, לא האסלאם, לא ההינדו. אני אסביר. שום דבר לא קיים בזה. אני אסביר. מה שומר על גבולות האזרחות במדינת ישראל? הלאומיות. זאת אומרת, מי שהוא יהודי, נולד לאם יהודייה, עבר גיור... הוא מקבל את האזרחות הישראלית, ובמקום, זה הכללים של חוק השבות. זה הכללים של חוק השבות. עכשיו מפרקים את הגיור הזה. בין ללאום היהודי. לא, הוא לא בין ללאום היהודי. גם מי שמתגייר, גם הוא חוק השבות. בין ללאום היהודי. אבל השאלה היא איזה סוג של גיור הוא עבר. האם זה גיור לכל מאן דבעי, מין גיור גמיש כזה, גיור פיקס, אני לא יודע מה גבולותיו, אני לא יודע מה זה רב רפורמי, אני לא יודע מה כולל ההליך של הגיור הרפורמי, אני לא יודע מה זה אומר הדברים האלה. עד היום הגיור היה מאוד קשיח במדינת ישראל, ווידע שיהודים מתאזרחים ושאינם יהודים אינם... נווה, אנחנו בדרך לקרע בעם היהודי, הרי אנחנו יודעים שרוב רובו של
מה שמוגדר היהודים בארצות הברית, הם שייכים לקונסרבטיבים ולרפורמים. לצערי, רוב יהודי ארצות הברית לא שייכים לאף אחד מהזרמים, הם שייכים למה שנקרא נאנז, לאלה שלא מזדהים עם אף אחד. אז רגע, בוא ניתן לנבר, ואז אתה מתקן. תקן אותי אם אני טועה, הפסק דין של השבוע מתייחס לגיור בארץ, כי כבר מותר גיור רפורמי וקונסרבטיבי מחול, זה כבר מותר. ואפילו קפיצה. נכון. צריך להגיד מה זה גיור קפיצה, והוא מי שלא יודע. קצת פה, קצת שם. שאתה לא ממש אסבר, אבל זה משהו שכבר נעשה. ופה באמת הדיון הוא על הגירה. זה לא קשור לגיור, זה בעצם לפתוח את חוק השבות ולהפריט אותו. זה הנקודה. השאלה נטעל, האם שופטי בגץ באמת יכולים לקחת סוגיה כל כך מורכבת פוליטית, עם כלים שלא בטוח יש להם לשופטי בגץ, כלים רבניים, ולייצר פה איזה שעטנז של פסיקה בין ה... אנחנו כבר רגילים שהם מחוקקים חוקים, אבל גם הם עכשיו קובעים חוקים הלכתיים. מייצרים מצב של הלכה חדשה. אני רק רוצה, היום ראיינתי את יונתן יעקובוביץ', והוא אמר לי שדווקא ישראל בנושא של הגירה ממדינות המערב נחשבת לשמרנית. אבל בוא נשאר רגע אחד בשופטי בית המשפט העליון בשתי הסוגיות. אז אני אלך, קודם כל הם לא הכריעו בסוגיה ההלכתית, הם הכריעו במה מדינת ישראל מכירה כיהוד. ובדרך אגב, הם פסקו הלכתית. לא, לא, לא. מדינת ישראל היא לא שטייטל, היא לא איזה מועצת רבנים. זו מדינה. הם לא קבעו עכשיו לעניין ההלכה היהודית, איזה גיור נחשב יותר, או איזה... אם הם מקבלים את הגיור הרפורמי, אז הם... אם זה בניגוד לגיור, זה לא לעניין נישואים, זה לא לעניין נישואים, זה לעניין ההתאזרחות עצמה. הם לא קבעו האם הרב ההוא צודק, או האם הרב ההוא צודק. הם קבעו באיזה גיורים מדינת ישראל תכיר. אבל אני אקח אותך צעד אחד אחורה. הסכר נפרץ כבר ב-2005, כלומר, כבר אז, כמו שנאמר פה קודם, גיורים לא אורתודוקסים, המדינה, באמצעות בג"ץ, הכירה בהם. כלומר, אם היה פה איזשהו סכר, הוא נפרץ כבר אז. ועכשיו אני אומר, תראו, אפשר לבקר את השופטים, אני בעד, אני מתפרנס בזה, הכל טוב. אבל אנחנו שואלים, איפה המשילות? איפה המחוקקים? למה דווקא עכשיו? רגע, למה דווקא עכשיו? לא, בסדר, אני מסכים. לא, רגע, אני מקבל את עניין המשילות. אז אני אומר, משילות על הכיפה. אבל זה לא רק משילות, זה גם עניין של הסטטוס קוו. אז רק, רגע, לפני המשילות, אז למה, כמו ששאלתי, לא בדואים, למה המשילות היא גב שלושה שבועות לבחירות? לא, אני לא הולך להגן עליהם. לא, אני לא הולך להגן, אני רוצה שתעלה איזה טיעון שאולי כן מחזיק מים לטובת זה. לא, כן, אני אגיד לך מה. יש איזושהי קלות לבוא לשופטים ולבוא להם בטענות. אגב, אני בעד ואמרתי, אני עושה את זה ואני מסכים עם מרבית הדברים שנאמרו פה. אבל אני אומר כזה דבר, מ-2005, העתירה הזאת ספציפית 15 שנה, איפה נבחרי הציבור שלנו? אבל נטעל, בוא נדבר משילות. לא, אני רוצה להגיד שני דברים. אחד, יש פה הבדל בין הסוגיה הדתית ובין הסוגיה הלאומית, אוקיי? לעניין הסוגיה הדתית, שוב, גם פה בעיניי בגץ עושה חטא, הוא מנסה לפתור בעיות של סטטוס קוו, באמצעות פסיקה משפטית. זה לא לבגץ. זה נכון, זה לכנסת, זה לציבור, זה דיונים חוץ פרלמנטריים, זה סוגיה מאוד משמעותית במדינת ישראל. היא לא תיפטר בבגץ, להפך, מה שבגץ יעשה זה בדיוק כמו חוק הגיוס וכל הדברים האחרים, הוא רק ייקח אותנו למצבים יותר קיצוניים. כמה זה נועל? וימנע סיכוי להסכמה. הסוגיה הלאומית היא הסוגיה הרת הגורל שעכשיו פותחת את שערי ישראל לכל דכפין. גיל, היית שם במסעים ומתנים הקואליציונים גם, כמה זה נועל הרכבת ממשלה? כי בעצם עכשיו אנחנו רואים את חלק מהמפלגות החרדיות, חלק מהמפלגות אחרות אומרות, יארג ובל יעבור, ואז בעצם החלטת בגץ היא איזשהו קדימון למסע ומתן הקואליציוני. אגב, בדיוק כמו שהיה עם חוק הגיוס, ואני מזכיר לך את המריבות שהיו עד ה-24 שעות האחרונות, אם המכסה תהיה בתקנות, או שהיא תהיה בחקיקה ראשית, ופתאום מסתבר שליברמן, באותו יום שהוא עבר למחנה השמאל, אז ליברמן בדיוק החליט שהוא לא רוצה בתקנות. כל הדבר הזה כדי לרצות את פסיקת בגץ. בהחלט זה מקשה מאוד, זה לא מאפשר את המסע ומתן הגמיש לקראת הקמת הממשלה הבאה, ובנושא שאתה יודע מה, אם 15 שנה לא הגיעו בו להחלטה, יכול להיות שיש לזה, יכול להיות שיש לזה הצדקה. גם חוק הגיוס בהוראת בגץ, אם אני זוכר נכון, 3 חודשים אחרי הבחירות, גם בו צריך להכריע. אנחנו ניכנס מיד עם הממשלה החדשה. אבל חוק הגיוס כבר מת. חוק הגיוס כבר מת, כי כבר בצבא הודו שהמספרים לא מספרים, שהאמת שנאמרה שם, לא נאמרה. אבל רק רגע אחד בבית. לא, אני רוצה להגיד משהו על הסיפור הזה של בגץ. אתמול קיבלתי הודעות מאנשים, אנשי ימין, שאמרו לי, די, זהו, לציבור נמאס מבגץ, זה הסוף שלו.
תראו, אני שומעת את הדברים האלה כל פעם, כן. כל פעם שומעת את הדברים האלה מהציבור שכועס על בג"ץ וחוק המסתננים, וחוק הגיוס. אני לא יודעת מה יהיה הסוף הזה של ההשתלטות, של ההתפרעות של בג"ץ, אבל ללא ספק באיזשהו שלב אנחנו נגיע לאיזושהי נקודה שבה תהיה התנגשות בין הרשויות. אני יכול לשאול מה מלחמת הרשויות קיימת, מה זה תהיה התנגשות בין הרשויות? אנחנו כבר במלחמת רשויות וכבר קמה לנו רשות רביעית, יש רשות פקידותית במדינת ישראל, היועץ המשפטי לממשלה, אי אפשר כבר להתייחס אליו ולחבורת הפרקליטות כאל לא רשות חדשה, למי שייכת הפרקליטות? אגב, בהקשר הזה זה לוקח אותי ל... זאת אומרת, יש לנו מלחמת רשויות מרובעת פה, משהו שלא קיים בעולם. מחומשת. אני רוצה לומר משהו בהקשר הזה. המון שנים אמרו שהרשות הרביעית היא התקשורת. זה כבר קיים. אני רוצה לומר משהו לנתאל. אני מסכים באופן עקרוני עם הביקורת על המחוקק ש-15 שנה לא מזיז את עצמו, וזה אגב דבר שמאוד מאפיין את המחוקק בסוגיות של דת ומדינה. אבל אתה מעלה בדעתך שלו היה המחוקק קובע שהגיור הרשמי במדינת ישראל אורתודוקסי, שבית המשפט העליון לא היה פוסל את החוק הזה בשנייה וחצי. מה, ברק ארז הייתה נורא מתרגשת, או ראינו בשופטים בשר ודם, סליחה, שדנציגר אמר, כן, מדי פעם מחוקקים בחוקים, באיזה רוב כזה שולי. איך אמרת, איך כתבת במאמרך, והוא מכריע ב2-1. כן. בואו שנגיד לציבור, דנצינגר, השופט דנצינגר בתוכנית בכאן, אמר, מה, אני חייב להתייחס לחוקים שהם מחוקקים בכנסת ברוב קטן? לא יודע, אני חוק יסוד, חוק יסוד כבוד האדם וחירותו בכמה? 32-21. אף אחד, הייתי באותו לילה בכנסת, ישבתי עם חיים רמון, ישבתי עם כולם שם, בכלל לא ידעתי שהחוק הזה מגיע לה, שזה חוק כיבוש, זה נכבש החוק הזה. מה שגיל אומר זה בעצם מה שהשופט סולברג אמר בנוגע לחוקי המסתננים. הוא ביקר את חבריו להרכב ואמר, יש פה איזה מין רולטה, כל פעם מעלים חוק ואתם פוסלים, מעלים חוק ואתם פוסלים. בואו תגידו מראש מה אתם רוצים, מה סביר בעיניכם, כן. אין בינינו יותר מדי נקודת ויכוח. והם לא אמרו, אבל זה גם חשוב. הרי זה יסתיים בלא כלום, נכון? עוד חוק שנפסל ועוד חוק שנפסל ועוד חוק שנפסל כי הוא לא סביר, כי כל החלטה שהייתה בתוך החוק נקבע על דבי משהו שאינה סבירה. מה, את רוצה שהם יגידו גם מה לחוקק? לא, את רוצה שהם יגידו מה לחוקק? לא, אבל מה שאני רוצה לומר, זה מה שאמר סולברג, הוא אמר, נכנסנו בנעלה לחוקק. ותמלא הארץ משפט, פה בגבעה בירושלים, לבית הדין בהג, נווה? שאלתי היום את צחי הנגבי, תראה, מערכת המשפט נכשלה. אמרו לנו כל השנים שמערכת המשפט הישראלית... נדסו לנו את התודעה. כן, איש שכפץ אל מול בית הדין הבינלאומי בהג. מסתבר שזה לא נכון. לא שכפץ ולא נעליים. עכשיו השאלה... זה לא הפעם הראשונה שנדסו לנו תודעה ואנחנו מגלים שהיא לא אמת. אנחנו מופתעים כל שבוע מחדש. עכשיו, אני שואלת... אבל בואי תפרטי, תפרטי בדיוק את הטענה הזו שבעצם הוחזקה כאן במשך שנים רבות. כולל מנדלבליט בעצמו, שהוא מומחה למשפט בינלאומי. שזה בעצם היה כרטיס הכניסה שלו, איך קוראים לספר שלו? תורת מלחמה? נכון, זה היה הדוקטורט שלו. זה היה הדוקטורט שלו. לוחמת משפט. בדיוק. לוחמת משפט, וזה הוא התגאה. כשהוא נכנס לוועדה אצל גרוניס וכל הטיעונים שלו, אז גם הוא במשמרת שלו, כנראה היו עסוקים שם בדברים אחרים. אבל בואו נחזור רגע אחד להג. לא, צריך להגיד, היום מנדלבליט הוציא משהו לגבי מינוי שרים, במקום לדעתי להתעסק עם איך משפטית מגנים על קצינים שיכולים... כי זה פחות מעניין אותו. אבל מה קורה עם זה? איך מגנים? אבל הסוגיה היא לא מנדלבליט. הסוגיה שלנו היא משנית. רגע, אבל נביא, התופלת לפח המשפטי ולשיח המשפטי. הסוגיה של הג היא לא משפטית. כל השנים אמרו לנו שזאת סוגיה משפטית, וזאת הייתה הטעות. זה בסך הכל עוד סוגיה מדינית. זה כמו כל חזית אחרת שצריך לנהל אותה יחד עם בריתות אסטרטגיות מדיניות אחרות בעולם. כמו שארצות הברית ישר הטיל הסנקציות שזה היה קשור בה. זאת אומרת, למצוא את הבריתות הנכונות לטפל לזה מבחינה מדינית ולא משפטית. המשחק המשפטי לא מצליח. זה שיח מדיני. בוא נראה רגע אחד ציוט של בן דורי. ישראל אפשרה למשלחת של בית הדין בהאג להגיע לארץ. שלחה אותה משלחת משפטית לבוא לדבר עם משפטנים בארץ. אחד היקירים של התוכנית הזו, בן דרור ימיני, העיתונאי של ידיעות אחרונות, בוא נראית מה הוא מצייץ היום, ונטייל, אני רוצה שתתייחס לזה. החלטת בית הדין בהאג היא עוד ציון דרך במאבק ארוך להפיכת ישראל לפושעת שבאומות. פעם עשו את זה ליהודים, עכשיו עושים את זה למדינת היהודים. הבעיה גדולה יותר, משום ששורה של ארגוני זכויות מבצלם עד שוברים שתיקה, לא נבקים בחריגות, ויש חריגות. הם הפכו למשטפים של אנטישמים. מילים חדות,
בן דרור ימיני, ידיעות אחרונות היום. מי שהביא, לחקירה הזאת זה הפלסטינים, לא שוברים שתיקה, אבל צריך להעיר דבר נוסף, וזה קשור בדיוק להיבט המדיני. בדיונים החסויים בנוגע לחוק ההסדרה, הופיע המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, הבינלאומי, רוי שיינדרוף, ואמר להם, תקשיבו, אנחנו מחזיקים בשטחים שנים במדיניות של מה שנקרא התפיסה הלוחמתית. אתם מציבים אותנו בבעיה. אתם רוצים, תחילו ריבונות, אתם רוצים, שחררו אותם. יש פה מצב משפטי בעייתי. ושוב פעם, שהיועץ המשפטי, המשנה שלו, אומר להם, קבלו החלטה, ולא מקבלים החלטה. טראמפ, היה הזדמנות, אני חושב, אולי יחידה להכיל ריבונות על המקומות שאולי הם בהסכמה רחבה, זה לא קרה. ראינו שכחול לבן, הם מתהדרים, כולל בקמפיין, שהם מנעו את החלת הריבונות. נכון. ראינו את בני, את גבי אשכנזי אומר, בתדרוכים, אני הצלחתי לשנות את זה בארצות הברית. אני לא חושב שהוא הצליח, אבל לא משנה, זה התדרוכים. נכון, אבל כשיש חור שחור, אז נשאבים לתוך החור שחור. אבל מה אתה אומר על בצריך לקחת? אבל לתאל, איך אתה מסביר את זה שהם לא נשאבו לחור שחור של שום מדינה אחרת? לא, הם חוקרים עוד מדינות. אבל לתאל, גם ניתקת את זה. לא, אני לא... ניתקת את זה מכל מה שהשמאל הישראלי. אני לא אהיה הסנגור של התקופת ולא של האג. אבל תראה, בתוקף היותך... אבל גם לא הסנגור של השמאל הישראלי, לתאל. כתב משפטי ופרשן משפטי, אז אתה מביא את הסיפור, אנחנו לא... אתה מספר אותו. מה שאני אומר, אני מנסה להסביר את המצב המשפטי בשטחים, שהוא מצב משפטי שהוא קשה ובעייתי, ועל שולחנם של נבחרי הציבור, יש שתי אופציות. או מדינה פלסטינית, אנחנו מוסרים את השטחים האלה, או שאנחנו מספחים אותם. גילו, רק שנייה אחת. גיל ולימור, הגיע הזמן לעשות לוחמת משפט כנגד הפלסטינאים. הרי כמו שאמר כרגע נתאל, מי שהגיש את זה, זה אבו מאזן, הפלסטינאים. האם אנחנו ננקוט ב... הם נתנו את ההסמכה, הם לא אלה שהגישו. התובעת לא צריכה אף אחד שיגיש, היא רק צריכה הסמכה מהמדינה. אבל אני רק רוצה להזכיר לך... הפלסטינאים הם עדיין לא מדינה, אבל הם מוגדרים שם... אבל הם נתנו את ההסמכה שלהם לעניין. בוא רק נזכיר לציבור שאנחנו לא חברים בבית הדין בהאג. לא אנחנו ולא הרוסים ולא האמריקאים. אז בדיוק בעניין הזה אני רוצה רק להזכיר לך, אני היום, בדיוק חבר שלח לי, ראיתי שתי התייחסויות, אחת מ-2010, אחת מ-2016, 2010 התבטאות של נשיא העליון בדימוס ברק, שבה הוא מסביר מדוע כדאי לישראל לקבל את סמכות בית הדין בהאג, 2010, התבטאות שנייה, יוחנן פלסנר. למה, רגע? כי זה נכון, כי ככה אנחנו ננהל איזשהו מסע ומתן. זה האיש שכנראה בעד מדינת כל אזרחיה. ננהל איכשהו את העניין הזה, זאת אומרת, להכיל את האירוע ולא לעצור אותו מדינית, זה אחד, שתיים. זה היה אחד האסונות הגדולים אם היינו עושים את זה, לא? אתה רואה עכשיו את התוצאות? לא, אני רוצה, אתה יודע, גם את המובן מאליו צריך להגיד. ב-2016, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה יוחנן פלסנר גם מסביר מדוע הכי טוב מבחינת ישראל, מה יהיה הכי טוב ב-2016, לשתף פעולה. שלח לי אחר כך את שתי ההערות האלה שקיבלת, להתייחסות שוספת. ושוקי סגב, ודוקטור שוקי סגב ב-2010, כותב לברק, ילך ברק בעצמו וישפט בעצמו. אנחנו לא מעוניינים לשפט. הוא היה... באמת, גיל, מהכרותך המשפטנים, במידה וישראל מכילה ריבונות, האם רועי שיינדורף יגן על החלת הריבונות באופן משפטי? בוודאי שלא, לא הוא ולא כל ארגון. לא בטוח, אני בזה לא בטוח, יש לי הרבה מילים טובות לומר על רועי שיינדורף, נא לו להפוך אותו למטרה של האירוע, שהוא צודק ונתאל צודק, שישראל מפקפקת בעניין הזה. ואני רוצה להזכיר לך שהיו פה איזה שבועיים שבכחול לבן לא הייתה החלטה, אם בעד הסיפוח או נגד הסיפוח, מי שלא סיפח זה נתניהו. ברור, באמת זאת שהייתה בעד, רק את זה אל תשכח לספר את השלטים. ונפתלי בנט היה בעד, ויוסי דגן, יוסי דגן, הוא אמר שנופל כזאת בשורה, רק בהתחלה, לאחר מכן כבר לא. אחר כך כבר נתניהו. אחר כך רצו בארצות הברית והתרפדו את הריבונות בצורה מובהקת. להתחיל לעשות פעולות נגד הפלסטינאים, לעצור אותם, להג השיח המשפטי, לא תהיה לנו פה הגנה משפטית. את צודקת. זה משחק מדיני פוליטי, ולכן צריך לחשוף את כל פעולות הטרור שנעשו ונעשות, והמימון לטרור, ואת זה צריך להוציא. זה צריך להיות קמפיין פוליטי אגרסיבי, כולל מה שאגב, בנימין נתניהו עושה, זה הבריתות המדיניות שהוא קורא עם כל מדינות העולם. נווה? אני לא יודעת, אני פסימית.
אני חושבת שתראו, אנחנו מנהלים עם הפלסטינאים קשר רציף, מעבירים אליהם דברים. הרי מי מחזיק היום את אבו מאזן בכיסא שלו? אנחנו. נטייל? אני חושב שצריך לפעול בו במה שנקרא בשום שכל. אתה צריך לקבע יעדים. זה תמיד טוב דרך אגב, בשום שכל. זה נכון, אתה יודע, זה מה שנקרא להאמין בעצמך. אל מול האלטרנטיבות. היום אני משפטים של קורצ'רים, אני אין לי בעיה. לא, אבל אם אני חוזר רגע לרצינות, אני אומר, אם אתה רוצה, אנחנו לא צריכים לפעול רגשית. אתה רוצה לפעול נגד הפלסטינים, מה אתה רוצה להשיג בזה? וזה מה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. זה לא נקמה. אנחנו צריכים לעבוד לפי תוכנית והישגים. השאלה, מה ההישגים שאנחנו רוצים להשיג ואיך אנחנו מגיעים לשם? פרסומות, עוד פעם, תראו איך הן באות עלינו. כל פעם קופצות לנו, פרסומות. ואנחנו עסוקים בהאג, ואנחנו עסוקים בירושלים, וכאילו מגפת הקורונה, המגפה העולמית הזו, כאילו ככה הידוס התודעה הישראלי מעביר אותה, כי היא לא משרתת אחרת. אני יכול להראות לכם, אני רוצה לפתוח, את יודעת מה, לימור, יש ציטוט ב-CNN שאומר על כך שישראל היא בעצם, מה? מעצמה. אז גם בדיוק, גם ישראל, גם ב-CNN, וכמעט בכל התקשורת העולמית, באירופה, בארצות הברית, משבחים שוב פעם את ישראל מבצע החיסונים, ומדברים על זה באירופה, שבעצם מה שהאיחוד האירופי לא הצליח לעשות, עכשיו מדינות אירופה פונות לישראל, לרוסיה ולמדינות אחרות, לבקש מהם, ולסין, לבקש מהם חיסונים. ותראי מה אומר אלדד בק, הכתב של ישראל היום בגרמניה, הערב בתחנת הטלוויזיה הציבורית הגרמנית, ZDF, שתמיד אוהבת למצוא דברים רעים על מדינת היהודים, מה אנחנו יכולים ללמוד מישראל? היינו כחולמים, והיום מגיעים לארץ. מגיעה לארץ משלחת, עם ראש ממשלת דנמרק, עם הקנצלר האוסטרי, והם באים לדבר אחרי, נדמה לי, 830 אלף מתים באירופה, למעלה מחצי מיליון בארצות הברית, מספרים דמיוניים, והם באים ללמוד מהמעצמה הזו שקוראים לישראל. הם רוצים ללמוד מרוסיה, סין, שתי המעצמות והמעצמה השלישית ישראל. בדיוק. באים לשמוע גם על מבצע החיסונים וגם לדבר כנראה על איזושהי תוכנית משותפת, להקים מפעל חיסונים משותף, למצוא בעצם פתרונות עתידיים למלחמה במגפות נוספות שתהיינה. כלומר, רואים בישראל, הייתי אומרת, איזשהו עוגן לכל הפרויקט של חיסונים ומלחמה בקורונה. עכשיו, מה מעניין בסיפור הזה? אני עכשיו אומרת את זה כן בפרפרזה, לא קורונה לא מעניין, הפוך, קורונה, מדינות העולם, אירופה, בכל מקום מחמיאים על מה שנעשה פה בישראל, ובישראל לא שומעים על זה. זה בדיוק מסוג הדברים, זה הביקור של השגריר האמירתי, כן, היו מלא דברים בינלאומיים ממש ממש חשובים, כותרת קטנטונת, ועוברים לשאר... אנחנו התבשרנו היום שמנכ״ל פייזר שהיה אמור להגיע לארץ, בסוף לא מגיע לארץ. בגלל התנגדות של ישראלים, ראיתי שנדמה לי אחד מהאנשים הקרובים ליהוד ברק, עורך דין אושי, נדמה לי, אושי, משהו כזה, הגיש עתירה, ורופאים מכל מיני מקומות, יכול להיות שהם אלה שמנעו את הביקור. כנראה ישראל לא לפני הכל, יש פה... לא התפרסם מה סיבת הביטול, אבל יכול מאוד להיות שהיה לזה קשר. כן, תראה, זה חברות שיש להם מניות, ויש להם אנשים, והלובי בארצות הברית של ארגוני השמאל, הוא חזק מאוד, אנחנו יורדים שכל הדברים האלה הם... אבל זה ביטול הביקור, אין מה לעשות. זה ביטול הביקור, אין מה לעשות, זו התוצאה. השאלה עכשיו, מה יעשו בישראל כדי שזה לא ימנע את ההשקעה של פייזר בארץ? יכול להיות שזה ימנע את ההשקעה, נטייל. יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה יערים או ינעל במנעולים, נגיד אם נתניהו יזכה בבחירות, ינעל במנעולים הקמה של מפעל כזה בישראל? לא חושב, מה הסיבה למנוע? לא רואה, אבל האמת היא שזה מוביל אותי... יש הרבה מאוד סיבות, לא שלחו חיסונים. אנחנו עכשיו דיברנו על האג לפני כמה דקות, וישראל, שיכלה להיות כרגע באמצע מבצע שליחת חיסונים, לא הרבה, 50,000, 45,000, אבל שהיו מעלים את קרנה, נותנים מנקודות זכות במאבק הבינלאומי שאנחנו כל כך זקוקים לו בהאג. אגב, כולל... וזה נעל על ידי היועץ המשפטי לממשלה. כולל המדינות עולם שלישי. עוד לפני שהוא העיר... רגע, עוד לפני שהוא העיר משהו כינה ליקויים בתהליך, המל"ל בעצמו הוא זה שעצר. כלומר, היועץ המשפטי לא יכול לעצור. בעקבות מכתב... רגע, אבל הנחיות היועץ המשפטי לממשלה לא מחייבות, אז מה, מכתב שהוא רק...
שואל. כי אתה לא נכנס, כי הוא הפך להיות מבקר המדינה. תראו, כשיש רעידת אדמה בטורקיה, ומטוס יוצא, והוא לוקח, אף אחד לא שואל את היועץ המשפטי לממשלה. אנחנו מבינים שיש פה קרב. הנה, אבל פה הם שאלו אותו. לא, הוא כתב... אני אסביר לך, אני רואה שלא ברור לך מה משקלו של מכתב של היועץ המשפטי לממשלה. אני אסביר. בשעה 4 אחר הצהריים יוצא מכתב מהיועץ המשפטי לממשלה. בשעה 4 ודקה הממשלה מתעלמת מהמכתב. בשעה 4 ושתי דקות מוגשת עתירה. העתירה אומרת כך, הרי גם היועץ המשפטי לממשלה כבר אמר שיש בעיה בהחלטת הממשלה. ההחלטה לא סבירה, ההחלטה ללא סמכות. זה בדיוק הבעיה, הממשלה לדעת מה מחכה לה. ואז מתכנסים. ואז בגץ, לוקח שבועיים, שלושה. ואז קיבלת כמה מכתבים כאלה. וכשהייתה עתירה, עתירה שכבר התחילה להתנהל נגד העברת חיסונים לרשות, מדינת ישראל אמרה, אוקיי, והעבירה. למרות שאתה העבירה בסתר. אז למה עכשיו אתה לא לקבל החלטה? כי פה בגץ יקבל את ההחלטה באדם. תשימו לב לאיזה מצב הגענו, הכל בגלל שמישהו כנראה אחזו בגרונו, או מישהו אמר שתפרו לו תיק, ואנחנו נמצאים באיזה סאגה כזו שהממשלה לא מתפקדת. רגע, רגע, יש לי שאלה אחרת. אנחנו מדברים על הקמת מפעלים וחיסונים, וישראל מצליחה. תגידו, מה עם החיסון של המכון הביולוגי? מישהו שמע מה... Your check is in the mail. תקשיב, אני אגיד לך, קודם כל אני שומע כי אני עוקב אחרי זה, ויש פה באמת סוגיה מאוד גדולה של מדינת ישראל, האם היא רוצה להמשיך, כי המשך הפיתוח במכון בנס ציונה, יעלה בערך עוד 200 או 300 מיליון דולר, כדי להמשיך את ה... ואז אומרים, האם אנחנו רוצים שיהיה לנו חיסון ישראלי, או שאנחנו נייצר כאן מפעל. תראה, להקים פה מפעל זה דרמטי, כי אתה לא מקים מפעל ל-10 מיליון חיסונים. לא, אני בעד זה, להפך אני אומר שמה שנתניהו... ויש לנו את נדיר ארבר, פרופסור נדיר ארבר, מאיכילוב, שכנראה מצא תרופה לקורונה, שזה דבר מדהים, בפני עצמו. לא, אני אומר, מה שנתניהו בעיקר, אני מקווה שגם לימד את עצמו וגם אותנו, שאנחנו לפעמים משקיעים בכביכול נכסים לאומיים כדי שישארו פה. אם זה חקלאות, למקרה שגמרו הפלפלים, אז לנו יהיה, או סגרו את הגבולות. לא, פה הוא רוצה לייצר. מממנים את המכון הביולוגי, בסוף החברות הפרטיות. ראש ממשלת דנמרק ואוסטריה. יש דברים שאתה רואה בדיעבד. כמו שבדיעבד, אתה רואה פתאום שפייזר ומודרנה הקדימו חברות אחרות, אסטרזניקה, החיסון שהם מאוד מבטיח, טיפה פחות. אבל לימור, לא היה צריך לחכות לדיעבד כדי להבין שהשוק הפרטי ינצח את המגזר הציבורי בפיתוח של תרופה. נתניהו הבין את זה, נתניהו אמר. בלי הממשלה, אני רוצה שתדע, שבלי הממשלות, בעיקר הממשל האמריקאי, גם השוק הפרטי... בלי התקציב. בדיוק, התקציב זה הכל. אבל התמריצים של השוק הפרטי הם שונים לחלוטין מהתמריצים של המגזר הציבורי. כולנו חסידי השוק הפרטי. הייצור של החיסונים זה היה מעמד של כל מדינות העולם. ולכן שוב הוכח שרק החברות הפרטיות הצליחו. ובלי טראמפ לא היית מצליח לעשות את זה, שהוא נתן להם 6 מיליארד שקלים ל4 חברות. זה התקציב. כל אחת, ובלי זה לא היית מביא את התוצאה הזו. אבל לא המגזר הציבורי הוא זה שפיתח. והאם בישראל צריך לסגור את החיסון או להקים מפעל חיסונים? אני מדבר עם הרבה מאוד אנשים בעולם העסקי, והם כולם בהלם טוטלי ש... מישהו מצליח לעצור את זה. זאת אומרת, זה יכול להיות אחד המפעלים הכי גדולים, אפילו יותר גדולים מאינטל. אם תהיה לנו כאן... הקורונה יש לזה שוק? כלומר, על מה מתבסס השוק הזה? הקורונה הולכת, איזה חיסונים שהם לא חסרים? אתה יכול לדעת אם אתה צריך את זה כל חצי שנה? האם פה חיסוני שפעת, אתה תצטרך את זה עונה אחרי עונה? האם חלילה העולם עכשיו יקדים את עצמו לקראת מגפות ש... תראה, אנחנו פתאום מזהים שמגפה כזו יכולה לבוא עוד פעם ממקום אחר. לשתק אותך בצורה... בשנה שעברה אתה האמנת שבמרץ השנה הזו אתה תהיה במצב הזה? לא, אני אומר, מקסימום המפעל הזה יהיה של חיסוני פייזר, תעבור הקורונה וייצר גלולות פייזר. גם זאת מעצמה לא... חברים, מסתיים לנו הזמן, חצי דקה, יש לנו משפטי סיום. משפט סיום, אז נחזור למה שאמרתי בהתחלה. ממשלת ימין או ממשלת שינוי, הגיע הזמן שכל מפלגות הימין, כשטוענות שמכן ימניות, תדברנה על הקמת ממשלת ימין לאחר הבחירות. היועץ המשפטי לממשלה לא צריך להתעסק בכלל בשאלות האלה, לא בשאלות של מלחמה, לא בשאלות של מלחמה במגפה. הוא צריך לתת לממשלה לנהל את העניינים האלה. וואו. ו?
אני קצת עמומה אחרי מה שגיל אמר, אני רק... אף פעם לא אמרתי דבר כזה. הדברים הרגילים, את הדין בהג, ישראל צריכה לשנס מותניים ולהפסיק לשתף פעולה ולדאוג לעצמה. נטייל, משפט סיום, היום אתה מסכם? היום היה דיון בבגץ על הנושא של הגבלת הטיסות. נאמר שם בפורש, יש לנו בישראל בעיה של אכיפה. אנחנו נקבע כללים והם לא יוכפו. הדבר הזה צורך טיפול. יש בעיה גדולה בעיניי בבגץ שאומר את הדבר הזה גם כן היום. אבל נסתיים לנו הזמן, נהיה פה עוד פעם בשבוע הבא, נקווה באותו הרכב, אולי הרכב קצת שונה, אבל מיד אחרינו בועז גולן, ויש איתו את יושב ראש הכנסת יריב לוין, ואולי גם עוד דיונים בסקר של דיירקט פולס שעליו דיברנו, כדאי לכם להישאר. תודה רבה, סוף שבוע נעים וחמים. שבת שלום. שבת שלום.